היה בחור אחד, בן 18, סיפור חזק מאוד. הוא עומד לסיים בית ספר, ויום יום הולך לבית ספר עם חיוך, עם שמחה. לא, בגלל שזה מוקדם, קשה לי, לא רוצה לקום מוקדם, לא. הוא הולך עם חיוך, שמח, רוצה ללכת לבית ספר. טוב, בא ניגש אליו איזה חבר, הוא אומר לו, תגיד, מה המטרה שלך בחיים? הוא אומר לו, אני רוצה לעשות טוב לאנשים. זאת המטרה שלי. משתמע מכך שכל הסובבים אותו, הם גם עושה איתם חסדים, ורוצה לעזור להם, רוצה לעשות להם טוב. בפרט להורים שלו. ההורים שלו מבקשים ממנו משהו, ישר עושה. אין ויכוחים, אין תלונות. ואז נשאלת השאלה שאין ויכוחים ואין תלונות, זה נכון. אבל האם בלב הוא מרגיש תלונות? הוא לא מרגיש תלונות. הוא שמח. הוא עושה את הכל מהאהבה בשמחה גמורה. וזה היופי. מצווה לעשות את המצווה בשמחה. טוב, אותו בחור הקים בית, נולדו לו ילדים, חינך אותם גם בדרך הזו של לעשות מצווה ולעשות טוב לאנשים עם חיוך. באמת, גם כלפי חוץ וגם בפנים. טוב, יום אחד הוא רוצה להיפגש עם חבר, קובע איתו פגישה, ולפני הפגישה הוא רואה איזו מישהי מבוגרת, סבתא, מרימה סכין, נפל לה הסק על הרצפה. אז מה הוא אומר עכשיו? רגע, אני קבעתי פגישה, אבל הסבתא הזאת צריכה עכשיו את העזרה שלי. מה המטרה שלי בחיים? אני אוהב לעשות חסדים. אני רוצה לעזור לה, אז כמה דקות נבקש לנו סליחה, כמובן שאני לא רוצה לאחר, אבל יש פה מקרה שבאמת מישהי מבוגרת צריכה ממני עזרה. ראיתי אותה ברחוב, שהיא צריכה באמת את העזרה הזו. טוב, הולך אליה, אומר לה, את רוצה ממני עזרה? אמרה לו, כן, אני אשמח, לוקח ממנה את הדברים שלה, מרים עד האוטו את הדברים שלה, והיא גם כמובן מלווה אותו לאוטו שלה, והיא אומרת לו, תודה רבה, ממש עזרת לי, באמת, ממש שימחת אותי, ואני יודע שאתה עושה את זה באמת בשמחה רבה. עשית לי כיף בנשמה, תודה רבה לך. באותו רגע שהיא אומרת לו תודה רבה לך, נשמע בום. אז הבום הזה, מסתכל אחורה, הוא רואה שליד המסעדה, שהוא אמור להיפגש עם החבר שלו, נפלה שם אבן כי בונים שם באזור. ותודה להשם, אף אחד לא נפגע, אבל זה בדיוק היה המקום שהוא היה צריך לעבור בו בשביל ללכת להיפגש עם החבר שלו. תראו מה זה. שהבן אדם בא ועושה מצווה, ובסופו של דבר המצווה הזאת היא זו שעזרה לו באמת להציל את החיים שלו. זה פשוט מדהים. כמו שאמרו לנו חז"ל, כל המרחם על הבריות מרחמין עליו מן השמיים. לכן רבותיי, בעזרת השם יתברך נתחזק בזה שנעשה מצוות, ואת המצוות נעשה בשמחה גדולה. כי מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד.